שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת בשלח. כתוב בפרשה, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי אשביה השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזיתכם. אנחנו רואים בפרשה, שמשה בכבודו בעצמו, הולך ומתעסק בהוצאת ארונו של יוסף ממצרים, רגע לפני יציאתם. למה? כי יוסף השביע אותם. לפני שאתם יוצאים ממצרים, אתם חייבים לקחת את הארון שלי. ואנחנו רוצים לשאול כמה שאלות. דבר ראשון, מדוע יוסף משביע את כל בני ישראל? הרי טבע העולם, אם אדם נפטר, אז הבנים שלו מתעסקים איתו. שיצוות, מנשה ואפרים, תוציאו את העצמות שלי. למה את כל בני ישראל? למה לא מנשה ואפרים? דבר שני, אם זה כל כך חשוב לך, להיקבר בארץ ישראל, היית עושה את זה מיד אחרי שהוא נפטר, כמו יעקב. הוא מת, אל תקבור אותי מצרים, תעלה אותי לארץ ישראל. למה לא ביקש תעלו את עצמותיי מיד כשאני נפטר? אל תקבור אותי בכלל במצרים. דבר שלישי, למה משה צריך לסחוב את העצמות של יוסף? בהלוויות אנחנו לא רואים שהרבנים מרימים את הגופה. למה משה פה צריך להתעסק עם זה? כן, וכן המפרשים אומרים שעל משה רבנו נאמר, חכם לב ייקח מצוות, דווקא ברבים. למה מצוות ולא מצווה אחת? בואו ננסה, ועוד דבר חשוב, למה כתוב, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם? יכל להגיד, ועליתם את עצמותיי איתכם, למה מזה? מה זה הזה הזה? מה הרעיון? בואו ננסה לענות על השאלות. לגבי השאלה הראשונה, למה יוסף ציווה את כל בני ישראל לעלות את עצמותיו ולא את מנשה ואפרים? אפשר לומר שהוא ראה ברוח הקודש, ששבט מנשה הוא יושב בעבר הירדן המזרחי. הוא פחד שאולי מנשה יגיד, רבותיי, אני רוצה שאבא שלי יקבר פה בנחלה שלי. איפה? בעבר הירדן המזרחי. לכן הוא אמר, כדי שזה לא יקרה, אני מצווה את כל בני ישראל. כל בני ישראל החיים, לא רק הבנים שלי. והם ודאי ירצו להחזיר אותי לארץ ישראל. הדבר שני אומר המדרש, למשל למה הדבר דומה? לגנבים שגנבו חבית של יין מאדם מסוים. הוא ראה שהגנבים כבר מתרחקים, צעק להם, את היין גנבתם, לפחות תחזירו את החבית. יוסף אומר, גנבתם אותי משכם, לפחות תחזירו את הגופה שלי. לכן אני רוצה שתגברו אותי דווקא בארץ ישראל. לגבי מה שאמרנו, למה גם הוא לא ציווה את מנשה ואפרים? כי אם היו באים מנשה ואפרים לפרעה, הוא אומר, מי אתם בכלל? מאלה אבא שלכם היה מלך. הכוח של שני שבטים הוא לא רציני. הכוח של כל עם ישראל יש לו חשיבות אחרת. לכן הוא ציווה דווקא את כל ישראל. אמרנו למה הוא אמר, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. מה זה הזה הזה? אומרים חז"ל ששני חטאים משמעותיים יש שבני ישראל הם חטאו. אחד הוא בן אדם למקום ואחד הוא בן אדם לחברו. בן אדם לחברו זה מכירת יוסף. בן אדם למקום זה חטא העגל, ועל שניהם מוזכר את המילה זה. אצל יוסף כתוב, הנה בעל החלומות הלזה בה, או נסו מזה דותיינה. בחטא העגל כתוב, זה האיש משה, לא ידענו מה היה לו. ולכן, כשאומרים, ואתם צורותיי מזה איתכם, מהזה הזה, אתם רוצים לחפר על חטא מכירת יוסף, אז כל עם ישראל, אתם כולכם צריכים להעלות את הארון שלי לארץ ישראל. כי אתם חטאתם בי כולם. מרדכי בא לאסתר, והוא מספר לה על גזירת המן. אז הוא מבקש ממנה שתיכנס למלך לבטל את הגזירה. אז מה היא אומרת לו? מה זה ועל מה זה? מה זאת אומרת? על איזה אבון אני אמורה לכפר? האם על מכירת יוסף, שכתוב עליו, הנה איש החלומות על הזה, או על חטא העגל? זה האיש משה. על איזה חטא? הוא אמר לה, שנאת חינם על בן אדם לחברו. לכן היא אמרה לו, לך כנוס את כל היהודים. בואו נאחד את כולם כדי שנוכל לחפר עליו. חז"ל אומרים שהצרה הזאת שבאה בגלל חטא בן אדם לחברו, היא צרה גדולה מאוד, וזה בידיים שלנו, שכל עם ישראל ביחד. עכשיו, לגבי, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, אמרנו שמשה רבנו הלך לחפש את הארון, שלושה ימים הוא חיפש ולא מצא, עד ששרח בת אשר הראתה לו שהטביעו את הארון עם שלשלות שברזל ביאור. הוא כתב במטבע זהב על אישור, ואז הארון קם וצף. הוא הולך
עם אהרון הזה. למה יוסף לא ביקש מיד לקבור אותו? כי הוא אמר, תקשיבו טוב, כל הניסים שיהיו לכם במדבר, זה יהיה בזכות אהרון הברית. אבל עד שתקבלו את התורה, איך הים יקרה לכם? הים לא יקרה לכם, רק אם תהיו עם אהרון שלי, עם אהרונו של יוסף. לכן הוא אמר, רק ביציאת מצרים, אתם חייבים לקחת את עצמותיי מזה איתכם. אז זה כתוב, ראה הים וינוס. שואלים חזל, מה ראה הים שהוא נס? הוא ראה את אהרונו של יוסף. הוא אמר, בהתחלה הים אמר, לא רוצה להיקרה. בטבע העולם, מי שחס לים, הוא מת בחנק. הוא אומר, בטבע העולם אדם נכשל באשת איש כמו יוסף, אבל הוא התגבר על זה. כמו שאני התגברתי על זה, גם אתה תיקרה. וזה מה שקרה. ראה את אהרונו של יוסף, לכן השביע אותם. אל תצאו ממצרים בלי אהרון שלי. כי אם לא יהיה לכם את אהרון שלי, לא ייקרה הים. עד כדי כך. ולכן כתוב שמשה העלה את עצמותיו. למה המילה עצמותיו? למה לא אהרון? למה לא הגופה? כי הוא ידע שכל עצם ועצם אצל יוסף, רמח איברים שעשה גידים, כל אחד, כל דבר מלא במצוות. ולכן אהרונו תמיד הלכו ביחד, אהרונו של יוסף ואהרון הברית. זה קיים מה שכתוב בזה. ראה הים וינוס. משה רבנו החכם לב ייקח מצוות, לא מצווה. כי כל עצם ועצם היא מצווה בפני עצמה. אז לכן משה לקח את זה, את אהרון, כי הוא ידע שרק עם אהרון הזה יקרה להם הים. שבת שלום ומבורך.